מה ההמלצה שלך, למרות שיש לנו עסק, יש לנו חיים פרטיים, מבחינת מס הכנסה הם רואים אותם ביחד, האם זה נכון להם להתנהל הכל ביחד? אתה מתכוון מבחינת החשבון, ניהול החשבון בנק, ניהול חשבון... וגם מבחינת כל הפיננסים. בדיוק. אז אני פוגש הרבה בעלי עסקים קיימים כבר, שאומרים, תשמע, הרבה יותר נוח לי בחשבון אחד. כי הכל בחשבון אחד, בבנק אחד, ואני רואה בעצם את כל ההוצאות ואת כל ההכנסות. איפה הבעיה? שהכל נהיה מעורבב. קודם כל, כי הרבה אנשים לא יודעים את ההבדל בין מחזור להכנסה ולרווחיות, אוקיי? אז אם יש לי מחזור ונכנס לי הרבה כסף, אז הם רואים שהרבה כסף עובר דרך היד שלהם, נקרא לזה בתור הדוגמה. אבל זה לא באמת הרווח שלהם, זה רק המחזור. ואז יוצר איזשהו בלבול, והם רואים שיש הרבה כסף בחשבון, אבל כסף נכנס ומסתבר שהרבה יותר יוצא. עכשיו תראו חבר'ה, לגבי להוציא כסף, בזה כולנו אלופים. וגם יש הרבה גורמים שיעזרו לנו להתמודד עם הבעיה הזאת, איך להוציא יותר כסף. כולם עוסקים כל היום איך לעזור לנו להוציא יותר כסף מהחשבון. השאלה, מי יכול לעזור לנו להכניס כסף לחשבון? וכדי להתמודד עם העניין הזה, אני ממליץ לכולם, באופן חד משמעי, ישר להפריד בין חשבון הבנק הפרטי לחשבון הבנק העסקי. לא משנה אם אתה עוסק פטור ועושה כמה אלפי שקלים בחודש בודדים, או שאתה עוסק מורשה ועושה עשרות אלפי או מאות אלפי שקלים בחודש, או חברה שיכולה לעשות גם כמה מיליונים, שאז בוודאי שצריך מספר חשבון נפרד. העניין הוא שכשמקימים עסק, חייבים לראות אותו כעסק. זה אומר שאני חייב לראות את הדברים בנפרד. מה ההכנסות שלי בפועל? מה ההוצאות שלי? לצבוע כל הכנסה וכל הוצאה הרבה יותר קל כשזה הכל בתוך החשבון העסקי שלי. וכן, אפילו אחד הדברים זה שאני צריך להעביר לעצמי משכורת. הרי נכון, אני עובד. מה, אם הייתי שכיר במקום עבודה, המעסיק היה מעביר לי מהחשבון העסקי של החברה למשכורת שלי, את המשכורת, היה מעביר לחשבון הבנק הפרטי שלי. אותו דבר ככה אנחנו צריכים להתנהל עם עצמנו. רק אם נחשוב ככה, רק אם נתנהל ככה, באמת נקים עסק. עכשיו אנחנו יכולים לקבוע כמה כסף אנחנו רוצים להעביר לעצמנו כל חודש. אנחנו יכולים להתחיל בשכר מינימום, אנחנו יכולים להתחיל בכפול, פי 10, מה שאנחנו מחליטים בהתאם לייעוץ שייתן לנו היועץ העסקי, הרואה חשבון, מי שאנחנו יכולים להתייעץ איתו כדי לקבל את ההחלטות האלה. אבל בסופו של דבר, חד משמעי להפריד בין החשבונות. דרך אגב, זה יעזור לנו בשלבים יותר מאוחרים בשיחה שלנו היום. כשנרצה להתעסק בגיוס אשראי, גם אז נדבר על העניין של החשיבות בהפרדת החשבונות.